מדינת ישראל היא מעצמה עולמית בהתפלת מי ים. 5 מתקנים לחופי הארץ מספקים יותר מ-600 מיליון מטרים מעוקבים של מים בשנה. על פי נתוני מקורות, 75% מהמים המסופקים לבתים מקורם במי ים מותפלים. מהפכת ההתפלה אומנם משחררת את ישראל מהתלות במשקעים, אולם כעת מתברר שהיא מכניסה את כולנו לבעיה מסוג חדש, עלייה בתמותה ממחלות לב. קבוצה של חוקרים מאוניברסיטת בר אילן ובית החולים שיבא בדקה 4,600 חולי לב שהושפזו בבתי חולים שמוינו לפי אזורים. אלה שנמצאים באזורים שמסופקים אליהם מים מותפלים, ואלה שהמים שם מגיעים ממקורות טבעיים. לפני עידן ההתפלה לא היה הבדל בתמותה בין חולים בבתי חולים בקבוצה הראשונה לעומת הקבוצה השנייה. בשנים האחרונות, כאשר יש שימוש נרחב במים מותפלים, יש תמותה מוגברת באותם בתי חולים שנמצאים באזורים שבהם יש שימוש נרחב במים מותפלים. הסיבה לפער בין שני האזורים סבורים החוקרים היא מגנזיום, מינרל חיוני ביותר לבריאות, שבתהליך ההתפלה מסולק לחלוטין מהמים. נבדקו ריכוזי המגנזיום בדם ב-211 חולים בשני אזורים, וגם כאן רואים שכצפוי ריכוז המגנזיום בדם נמוך יותר בחולים שהושפזו בבתי חולים באזורים שבהם יש שימוש במים מותפלים בהשוואה לאחרים. כבר לפני 6 שנים התריעו במשרד הבריאות מתמותה עודפת בעקבות התפלת מי ים. הערכה הייתה כי התפלה של 250 מיליון מטרים מעוקבים של מים תביא למותם של 250 איש בשנה. היום כבר מתפילים 650 מיליון קוב, משמע התמותה יותר מהוכפלה. ישראל מהמובילות בעולם בתחום ההתפלה, נכתב בנייר עמדה של משרד הבריאות ב-2010. אף שכיום אין תקינה בעולם המחייבת ערכי מינימום של מגנזיום, אי אפשר לחכות. בישראל מתקני ההתפלה נבנים עכשיו. במשרד הבריאות דרשו להוסיף מגנזיום למים, אלא שהתנגדות משרד האוצר ורשות המים, בין היתר בשל עלויות כספיות, מנעה את המהלך. אם אנחנו רוצים להיות בטוחים שהספקת המים המותפלים הם בטוחים לבריאות, צריך לדאוג למהול אותם, בעצם לערבב אותם עם מים טבעיים, ולוודא שאף יישוב לא מקבל אך ורק מים מותפלים. ממצאי המחקר יוצגו בשבוע הבא בכנס בתל אביב. החוקרים מקווים שפרסומו יקדם את ההמלצה להוסיף מגנזיום למי השתייה, מהלך שכרוך אמנם בעליות כספיות, אבל יציל חיי אדם. כן, חיים, אתה עם הפרסום הראשון והמטריד הזה. צריך להודות לזווית סוכנויות ידיעות למדע וסביבה שסייעה לנו בהכנת הכתבה, ועכשיו שואל את עצמו כל אחד, איך אני יודע איזה מים זורמים לי בברז? שאלה מצוינת, אבל קשה לדעת בדיוק. גם מקורות וגם רשות המים משנים את מפת ההולכה והמיעול, כי עיקרון, ככל שגרים בסמיכות למתקני התפלה ויש כאלה 5 לאורך החוף, מקבלים 100% של מים מותפלים, בלי מגנזיום בכלל. ככל שמתרחקים, המים המותפלים נמהלים במים רגילים, ושם נמדדו ערכים של בין 5-10 מיליגרם מגנזיום לליטר, כשבמים הרגילים יש יותר מפי 2. זאת אומרת, יש ירידה משמעותית במגנזיום שאנחנו כאן בישראל צורכים, כשגם מוצרי חקלאות, מזהירים החוקרים, עלולים להיות מושפעים מאותה מגמה, שכאן הם מקבלים את אותם מים בלי מגנזיום. נקודה אחרונה, לפני זמן רב אמור היה להתחיל פיילוט שיבחן הכנסה של מגנזיום לפחות למתקן התפלה אחד. זה עולה כסף, וכצפוי ברגע שזה עולה כסף, אז מקדרים את הסיפור, הסיפור הזה נדחה. אולי החוקרים מקווים שהפרסום של המחקר הזה בשבוע הבא יביא להאצת תהליך הפיילוט לפחות. כן, בלי מגנזיום. חיים, תודה רבה לך. תשמע את התגובות. ברשות המים מוסרים בתגובה שעלות הוספת המגנזיום למי השתייה מוערכת בתוספת של 300 עד 350 מיליון שקלים מדי שנה. עד היום טרם הוצגה עבודה שמוכיחה את התועלת בהוספת המגנזיום דווקא למים. עצם ההחלטה אם להוסיף תוסף או תרופה למים או לכל מוצר אחר הינה כפייה שפוגעת באוטונומיה של הפרט. זה שהם הורידו את זה, בלי לשאול, זה משהו אחר. אם יוחלט על הוספת תוסף זה למים, הרשות תדרוש שהדבר ימומן מתקציב המדינה ולא מתעריף המים אותו משלם הצרכן. במשרד האוצר אומרים שבתום הבדיקה של הוועדה הבין משרדית, יוחלט אם הוספת המגנזיום היא הדרך הנכונה והיעילה לספק את המינרל לציבור. במשרד הבריאות אומרים שהמחקר לא הוצג עדיין למשרד, אחרי שיוצג נוכל לחוות את דעתנו, ואני יכול להעריך חיים ריבלין שהמשך יבוא. תודה רבה לך. תודה, דני.